הוא טוען שבספר להיות עליהם כתוב מי שיקרא את הספר ויבין אותו ויחשוב שכל מה שכתוב בספר זה אמת יסבול. מה ההיגיון אומר? איך זה יכול להיות? מי שיקרא את הספר ויחשוב שמה שכתוב בספר זה אמת ויגיד כן כן זאת האמת, נכון, גיליתי את האמת, אוקיי, עכשיו תסבול עוד יותר. לא יודע עוד יותר, תמשיך לסבול כרגיל. כאילו נאחז בעוד משהו? אולי כי הוא חושב ש... תראה, תקשיב, בוא אני אסביר לך משהו על הספר הזאת. תראה, יש בעיקרון שני סוגי ספרים בעולם. יש ספרים, עכשיו, למה דווקא שני סוגי ספרים? שני סוגי ספרים, שני סוגי שיטות, שני סוגי מורים, שני סוגי מדריכים, שתי סוגי תפיסות. יש אנשים שכשהם כותבים ספר, הם חושבים שמה שהם כותבים זאת האמת. ואז הם מצפים, ואז הם חושבים שהם חכמים מאוד גדולים. ויש אתה אומר, סליחה, זה לא אומר שאני סולח. אבל מה זה אומר? שלא השתקת אותו קודם, נכון? לא, השתקת אותו, זה לא... עוד יותר גבוה. לא משנה, בוא נמשיך, תקשיב. תראה, יש אנשים שלמה הם כותבים ספר? כדי להראות לכולם שהם חכמים. עכשיו, יש אנשים שנותנים הרצאות כדי להראות שהם חכמים. עכשיו, בוא תבין מה הבעיה בזה. אני רוצה להעביר לך מסר, תראה. כשמישהו שחושב שהוא חכם כותב ספר, הוא בעצם מצפה שאתה תקרא את הספר ותתחיל לחשוב כמוהו. נגיד שמישהו כותב ספר שאלוהים הוא טוב, אז הוא מצפה שתקרא את הספר ותחשוב שאלוהים טוב. נגיד שמישהו כותב ספר נגד צמחונות, הוא מצפה שתקרא את הספר ותהיה נגד צמחונות, ואז הוא לא משנה מה הרעיון. עכשיו, החיסרון בספרים האלה, או בכל הדרכים האלה, שהם בעצם גורמים לך לאחוז בדעה מסוימת ולא בדעה הפוכה. הפעמים נגיד בספר להיות אלוהים נגיד כתוב שאמונה זה הדבר הכי רע בעולם, נגיד לדוגמה, ויש לזה הסבר הגיוני אפילו, ואתה חושב שזה נכון, פה אתה בעצם בבעיה. למה? כי החיים פה בנויים משני סוגי הפכים בו זמנית. החיים פה, השלמות, נמצאת כשאתה בשני הפכים בו זמנית. עכשיו, בספר להיות אלוהים כתוב שהמסר של הספר נמצא מחוץ לספר. מה זה אומר? זה אומר שהטקסט נועד להביא אותך למסקנה שהיא לא כתובה בספר. עוד פעם, הטקסט של הספר להיות אלוהים נועד להוביל אותך למסקנה שהיא לא כתובה בספר. זאת אומרת, אם אתה תגיע למסקנה אחרת שהיא לא כתובה בספר, שהיא מעבר לספר, אז הגעת לאיפה שהגעת. אבל אם אתה אומר, וואלה, מה שכתוב בספר זה נכון, אז עוד פעם נפלת במלכודת, כי אתה עוד פעם חושב שיש משהו נכון, משהו לא נכון. עכשיו תראה, עכשיו, מה ההבדל בין הספר להיות אלוהים לשאר הספרים באופן יחסי? שהספר להיות אלוהים הוא כאילו מקפצה מאוד קרובה של השכל שלך לצאת החוצה לעין שכל, מה שנקרא. אתה מבין את הכוונה? כן. אם נגיד לדוגמה, נגיד אתה קורא את הספר, נגיד שקט נפשי, אתה קורא את הספר וכתוב שם משהו, החוכמה היא שגם תבין את מה שכתוב, אבל שגם תהיה מסוגל לחשוב ההפך. כאילו הספר מנסה לפתוח לך את החשיבה. הוא לא מנסה להגיד לך, תעשה רק את זה. כי אם הוא יגיד לך, תעשה רק את זה, אז מה עשינו בזה? אתה כבר עושה רק משהו, אז עכשיו כאילו תסבול מכיוון אחר. המטרה של הספר זה בעצם לשחרר אותך מהצורך, שאתה כאילו לא מחויב, זאת אומרת שאתה יכול להיות בדבר ובהיפוכו. אתה לא נעול על דבר ספציפי. אתה מבין את הכוונה? כן. מה אתה מבין? יש דעה מסוימת, ואם אתה חושב שרק היא נכונה, ולא הדעה הפוכה לה, אז זה אומר שאתה לא... זה אומר שאתה... שאתה לא מספיק מכיל את מה שהמציאות רוצה. לא יודע מה היא רוצה, אנחנו... אתה לא בשלמות במרכאות, כי אתה עדיין חושב שיש משהו שהוא יותר טוב משהו אחר, משהו שהוא יותר נכון משהו אחר. ואם נגיד יש משהו שהוא באמת נכון, כאילו... שהוא באמת נכון או שאתה באמת חושב שהוא נכון? שאתה חושב שהוא באמת נכון. שהוא נכון, תמה, נגיד יש מבחנים, פסיכומטרי, יש שם תשובות שהן נכונות, שהן יותר נכונות מתשובות אחרות. מי החליט שהן נכונות? מה שההיגיון אומר. יפה, ההיגיון החליט, ומי החליט שמה שההיגיון אומר זה נכון?
דבר. החליט שמה שהגענו אומר את זה, נכון? כן, מי החליט את זה? כל מי שעושה את המבחנים האלה, הוא בודק את הרמה. ומי החליט שמה שהוא אומר זה נכון? הוא. אוקיי. ומי החליט שמה שהוא אומר זה נכון? הוא. אז הוא יכול להחליט עד מחר, זה לא אומר כלום. מה אתה בעצם מנסה להבין? מה מהות השאלה שלך? אם... אני אתן לך דוגמה. אתה שמת לב מה שהוא שאל קודם? שמת לב, שמעת מה הוא שאל? כן. שמעת מה עניתי לו? כן. עכשיו, מה אני עניתי לו? אני נגיד, עניתי לו תשובה שהיא לא אידיאלית לספר להיות אלוהים. מה זאת אומרת? אני נתתי לו תשובה של תשקר את עצמך. סוג של, נכון? סוג של עכשיו. נגיד שבספר להיות אלוהים כתוב תחפש את האמת, תטיל ספק וכו' וכו', אבל כשכתוב תטיל ספק, הכוונה היא שתגיע למצב שאתה גם מסוגל לא להטיל ספק. כי אם אתה רק תטיל ספק, אתה תצא מהמשחק, כי אתה גם תטיל ספק בכל דבר, תגיד אולי אין פה קיר, אולי יש פה פיל, אין אפשרות לזוז. הבין, המטרה היא, כשכתוב לך משהו בקיצוניות אחת, מבחינתי, כל מקום מבחינתי בספר להיות אלוהים, כל מקום שכתוב טוב, אתה יכול לשים את המילה רע, כל מקום שכתוב אמת, אתה יכול לשים את המילה שקר, כל מקום שכתוב צריך, אתה יכול לשים את המילה לא צריך, זה לא משנה. כל מקום שכתוב הדבר הכי רע בעולם, אתה יכול מבחינתי לכתוב הדבר הכי טוב בעולם. זה לא משנה באמת אם אתה תעשה את מה שכתוב בספר, או אם אתה תעשה בדיוק את ההפך שלו. מה שגרוע זה אם אתה באמצע, זה בדיוק כמו שאמרתי בקודם. תבין את הגמרנה, זה לא משנה. אם אתה תחליט, אם אתה תגיד אני לא מאמין יותר לכלום, לא תלך שום בעיה, כי אתה לא תאמין לבעות שלך. אם אתה תגיד אין בעיה, מעכשיו אני מאמין למה שאני רוצה, וגם לא תלך שום בעיה, כי תאמין שאין לך בעיה. איפה הבעיה מתחילה? שאתה גם מצד אחד מטיל ספק, ואתה אומר אולי יש לי בעיה, מצד שני אתה לא מטיל ספק להגיד אולי בכלל אין לי בעיה. האמצע הוא הבעיה. תבין, לכן אם מישהו קורא את הספר ואתה אומר וואו, איזה חכם זה, רגע, מה, אתה לא מבין שזה לא מחויב? אתה לא מבין שאפשר גם הפוך? בסופו של דבר, המטרה, עוד פעם, המטרה של הספר להיות אלוהים, היא לא שתאמין בו. שתגיד, וואו, כמה זה נכון. כי אם אתה אומר, וואו, כמה זה נכון, זה עדיין נקרא להאמין. כי השכל שלך אומר לך שזה נכון, ואתה מאמין לשכל שלך. המטרה של הספר להיות אלוהים זה בעצם לזעזע לך, לזעזע אותך, שאתה בעצם תצליח לראות ולחוות ששום דבר לא מחויב. ואז אתה תהיה חופשי. אז אתה יכול להגיד, מה בא לי היום? בא לי להצמד לאמת, זה שם. בא לי להגיד את השקר, זה פה. בא לי יחסי, זה פה. בא לי מוחלט, זה פה. מה שבא לי? ואין, ואין איזה. אתה מבין את הרעיון? אה? כן. מה אתה מבין? שבדחת, כאילו, אני יכול לעשות כל מה שאני רוצה. זה לא שאני צריך להיות מקובל לאיזה דרך חשיבה כלשהי, או לאיזה רעיון כלשהו. אני משוחרר, כאילו, מ... ומה גורם לכך שאתה מרגיש לא בנוח עם המחשבות שלך, שאתה חושב שהן לא האמת ושהאמת נמצאת במקום אחר. נכון, עכשיו, המטרה של הספר להיות אלוהים זה בעצם להגיד לך, תקשיב, כל פעם שרע לך, תיקח את המחשבה שעושה לך רע ותטיל בספק, ואז אתה תראה שהיא לא מחויבת. ואז תהיה לך בחירה. ואז זה לא, ואז בסוף אתה יכול לבחור להגיד, אני לא רוצה להיות אלוהים, אני רוצה להיות בן אדם. אני רוצה להיות בנפרדות, ואני רוצה להיות בן אדם, ואני רוצה לשקר, ואני רוצה להגיד שזה יותר טוב מזה, וכו' וכו'. ככה בא לי. עכשיו יש לך בחירה. לפני שקראתי, לפני שאתה קורא את הספר להיות אלוהים, לפני שאתה קורא את זה, אתה אומר, רע לי, אני בן אדם, אני בן אדם, יש לי צמצומים, יש לי בעיות, יש לי חסרונות. אם אתה קורא את הספר להיות אלוהים, ואתה לומד אותו ומעמיק וכו' וכו', אתה בעצם מגיע לתובנה שהיא מעבר לזה, שבעצם אתה משתחרר מהמחשבות שלך. אז אתה כבר לא מחויב לכלום. ועכשיו, אחרי שאתה לא מחויב לכלום, עכשיו יש לך משחק, צחק משחק. אתה גם מה האמת, תראה, יש בספר להיות אלוהים פרק שנקרא להיות אלוהים ולהיות אלוהים האמיתי. אתה מכיר את זה? אני מכיר את כל הפרקים. אוקיי, יש פרק שנקרא להיות אלוהים ולהיות אלוהים האמיתי. יש הבדל בין להיות אלוהים ולהיות אלוהים האמיתי. מה ההבדל? להיות אלוהים זה בעצם לחשוב שאתה אלוהים. אבל להיות אלוהים האמיתי זה בעצם לא להבדיל בין אלוהים לבין אדם. עוד פעם, יש את אלוהים שהוא המחויב. יש את אלוהים שהוא אין הבדל ממחויב לאפשרי. אם אתה קראת בספר, יש גם מושג שנקרא שהמחויב והאפשרי נכללים אחד בשני. מה זה אומר?
זה אומר שאחרי שהבנת ששום דבר לא מחויב, אל תגיד זאת האמת. תגיד לא, עכשיו האמת היא שאין הבדל בין להגיד על משהו שהוא טוב ורע, לבין להגיד שאין הבדל בין טוב ורע. כאילו בסוף, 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 זה לא אין הבדל. זה אין הבדל בין להגיד אין הבדל, יש הבדל. אתה יכול גם להגיד אין הבדל, אתה יכול גם להגיד יש הבדל ואין הבדל ביניהם. כאילו זה האלוהים האמיתי, המקום שבו אתה כבר לא מחפש, אתה לא נאחז דווקא ב... רגע, מה האמת? מה האמת? מה אכפת לך מה האמת? אם אתה באמת נצמד לאמת, אתה יודע שמה זה אמת בכלל. אם אתה באמת יודע את האמת, אם אתה באמת מחפש את האמת, אתה יודע שגם להגיד אני רוצה למצוא את האמת, גם זה שקר, כי אתה כאילו מניח שיש אמת ושקר, ואתה גם לא בטוח שיש אמת ושקר בכלל. מה אתה אמרתי? גם להגיד אני מחפש את האמת, זה לא מסוג של לשקר, כי זה בעצם לחשוב שיש אמת ושקר. עכשיו אם אתה מבין את זה, אתה באמת מבין את זה וחווה את זה, עכשיו אתה יכול להגיד מה בא לי היום. להגיד שאין הבדל בין אמת לשקר.